העניין הזה, אבל נכון, מה? יש ידידיה, קודש. אם אנחנו נכתוב את זה בתור שתי שמות, ידידיה, אז זה אסור לרחוק. אם אני אכתוב את זה בתור שם אחד, אז לא. על זה אנחנו מדברים, שם שם, מי המציא את השם הזה? שלמה אומר. שלמה המציא את השם הזה? דברים קוראים לו ידידיה. השם המציא, השם קרא לשלמה ידידיה. אז זאת אומרת... מה, אסור לזה... אסור, השאלה היא איך אנחנו קוראים לו. אם אנחנו קוראים את זה בתור שתי מילים, ידיד, יא, אז הידיד זה חול, היה הקודש. אבל אם אני לא קורא את זה בתור שתי מילים, אני קורא את זה בשם שם אחר, אז כמו שאומרים אליהו, אליהו יש שם שלוש אותיות משם השם, י' כ' ו' או יהודה, י' כ' ו'. אתה כאלה כותב באלף, יהודה, יהודה, אלף, וו, דלת, היי. יש כתבים, יש כאלה כתבים, יהודה. יוד, וו, דלת, אלף. שלא יהיה בכלל שם השם. שלא יתבדבן. עלו להתבדבן פעם, לכתוב, יבוא לכתוב יהודה, ויכתוב יוד כ, וו כ. יש כאלה מקרים בשם השם. כתבי לכתוב יהודה, וכתב שם השם. הוא לא יתכוון לשם קודש. או ההפך, התכוון לכתוב יהודה וכתב שם השם. התכוון לכתוב שם השם וכתב יהודה. אז מה הבעיה בזה? טובה, פה מה הבעיה? אין בעיה. התכוון לכתוב... שם השם, כתוב יהודה, מה הבעיה? הפוך יש בעיה, אולי תהיה בעיה. אולי, גם בהפוך אין בעיה. גם בהפוך אין בעיה. לא פה ולא פה. גם בהפוך אין בעיה. אין בעיה. ‫התכוון לכתוב יהודה, ‫התכוון לכתוב יהודה, ‫התכוון לכתוב יהודה. ‫בשניהם אין בעיה. ‫התכוון לכתוב שם השם. ‫וכתב יוד כ' ו'. ‫יוד כ'. ‫רוצה עכשיו לכתוב ו' ד' ה'. ‫טוב, הרבה זמן לא ראה לביטה לביטה. ‫אני לא זוכר, ‫לא יכול לענות אחרי זיכרון. אבל בכל אופן, זה ה... זה מה עשו כן להשם אלוקיכם, כאן לומדים את זה. שצריך להיזהר, יש לבעל, הקיצור של אחד הרוח, מי שלמה גלצפרי, אז יש לו ספר, כסף לסופר. שם, בסימן י"א, אז הוא מדבר על כל ההלכות האלו, של דיני קדושת השם. תן אותה למחוק, אסור למחוק. גם שלמה חנוך, הוא יורד לעם. טוב, הלאה. מהי אלוהו? הללויה לרב. מהי? הללויה לרב. זה במילה אחת כותבים את זה, או בשתי מילים. תמינה. הללויה, אם כותבים הללויה בתור מילה אחת, אז זה כמו הלל גדול, כמו שאומרים של הבת יא. מה זה של הבת יא? אבל אם נאמר שזה שתי מילים, הללויה. כאילו תהללו את שם השם. אז שוב פעם, זה שם קודש פה מוכנס. אז זו השאלה, האם זה שתי מילים או מילה אחת. הרחסדה אמר מקודם, הללויה זה מילה אחת. אבל רב אמר, לא, כסייה ומרחביה. עכשיו, הרב מסתפקת. ומה הוא יגיד בהללויה? מה הרב יגיד בהללויה? זה שתי מילים או מילה אחת? תשמע אדם הרב, רבי שלמה. תשמע דאמר רב חזינא תלה דוד חביבו, הכתיב יאו הללו, אחד גיסא, ויה אחד גיסא. יפה מאוד, רב אומר, ראיתי תהילים, דבי חביבה, בי חביבה זה אצל הדוד שלי, רבי חייא, רבי חייא היה הדוד של רב, ושם היה כתוב הללו בשורה אחת, יא בשורה השנייה, סימן שזה שתי מילים, זה היה מילה אחת. אז לא, לא עושים את זה, אז מעריכים. מעריכים ה' או מעריכים רש, או ד', אבל לא כותבים חצי מילה פה, חצי מילה פה, זה פסול. אם סופר רואה שיש לו קצת מקום, נשאר קצת מקום, ככה שתי אותיות, הוא לא יכול להכניס פה מילה שלמה, אז יעריך קצת את האותיות. יש אותיות שאין מה להעריך, ת', מ', ש', אין מה להעריך בהם. אתה יכול לעשות אותה טיפה יותר שמנה.
אבל תמחר אותיות אחרות. אם זה סופר בקי ורגיל, אז הוא כבר יודע לתכנן את השורה מראש. אז לא צריך להאריך, באות אחת יאריך כאורך הגלות. ושאר האותיות הרגילות, יאריך באיזה שלוש אותיות ככה. רואים את זה בפרשת האזינו. יש פעמים, כי הרי האזינו זה כמו שירה, להאריח על גבי לבנה. ככה זה נקרא. שתיים אחת. כן, שתיים, אחד באמצע. או בשירת הים, גם כן. אז שם לפעמים אתה רואה שהסופר תאריך הרבה באותיות. וזה יהיה בצורה שווה. ופליגה על רבי ישוע בן לוי, ואל רבי ישוע בן לוי, יושב בן מי אלמיה, עבדו בלבים הרבה. דין אתם רואים, לפי רבי ישוע בן לוי, מה זה אלמיה? הילולים הרבה, זה אלמיה, כמו שנהיה ותיה. אבל אם נחלק את זה לשתיים, אלמיה, זה תהללו את שם השם. זה לא הללו בעילולים הרבה, תהללו את שם השם. ופליגה, דידי, דידי, רבי ישוע בן לוי חולק גם כן על מה שהוא עצמו אמר, במקום אחר. אמרו לי שלבי בעשרה מהמרות של שבע, במינוע הספר תלבים, בקצוע ובגידון, מסכים, מזמור, בשיר, בשיר, בפליגה, בפילה ובאה, ועל הגדול מכולם, ומיה, שבו שם, שם, שבע, זה נקד אתה רואה שרבי ישוע בן לוי אומר, שהללויה זה גם שם השם. לא רק הללו בעילולים הרבה, אלא גם שם השם. וקודם אמרנו שהוא אומר, זה בכלל לא שם השם. הללויה זה מילה אחת, והילולים הרבה. כמו לשפע של הבת יד. של הבת יד זה כאילו של הבת חזקה, לא של הבת של השם. כן. הלאה, דניאל. אמר רבי יהודה, אמר שמואל. אמר רבי יהודה, אמר שמואל, שיש בתורה משה וישראל אמרו, בשעה שערים מן הים והליל זה מי אמרו, נביאים שביניהם. תנו להם לישראל שיהיו... רגע, זה השיר של התורה. והליל זה מי אמרו. מה זה הליל הזה? הליל, שאנחנו משהו. הליל שאנחנו עוברים. כן, הליל שבאגדה. שיר שבתורה זה הכוונה היא שירת הים. שיר שבתורה מי אמר אותו שבישראל? טוב, עד כאן. ואת ההלל מי אמר? ספר תהילים, ההלל כתוב. הלוויה, לבעבדי השם, איש המשה מבורך. ומי אמר אותו? נביאים שביניהם. נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצורה, וצרה שלא תבוא עליהם. איזה רבי דוד? במוי ושמע על השרה לביות. תראה כדי כמו את השרה החוסמית. עכשיו אני אתן. לא, לא מוי פה. איזה רבי לוי? איזה רבי שיש. אני לא יודע, איזה רבי. עכשיו כתוב רבי לוי או כתוב לוי? רבי לוי. לוי זה מי שרה של רבי. אני היה מוכר, בשביל לדבר, אמרתי, מה גם את זה אמר שם, אז הייתי בדקתי. כן, אני לא יודע אם זה עולם זה. זה כבר שמור בשביל לדבר, זה עשרה... זה היה שבע. שלחנו על עשרה לדעות. כמו שעשר פוקים. תניה. כל אלו, עד כאן. עד כל פרק?
לא. מה? לא, כל אלו. זה היה עין בית. אז אם באמת דוד המלך התכוון להגיד קלו תפילות, כאילו כאן זה נגמר, אז הוא היה צריך להגיד את זה בפרק קופנון. למה הוא אמר את זה שמה? אלא הוא אמר לך באמצע הפרק, תדע לך, כל אלו, כל המזמורים האלו שאמרתי ושאני אומר, כל אלו, דוד בן ישי אומר אותם. למה אתה פה במזמור הזה אומר? כי הוא לא רוצה להגיד את כל הוא, לא אמר לי לא. למה קלו? השאלה אם הוא סדר. למה דווקא במקור הזה? זה השטעה, זה עוד שאלה. זה השאלה, מה? רגע, השאלה אם הוא סדר את הדילים או שחק את הדילים. לא, לא הכל הוא. דמי לך מה? לא, לא הכל הוא. רגע, לא הכל הוא. השאלה, היום יש לנו מי אלף עדר, אולי בדיונו שהוא אמר את זה. זה לא היה מסודר, אבל... ואז החם מסידרו את זה? אבל הוא לא הכל מה אמר. הוא לא הכל מה אמר. אבל מי כאילו הביאו את המפועל? מי כאילו... לא, שאלה. אבל הוא לא אמר. הוא נצח הלגתית לאסף, שמזמור לאסף. דוד המלך אמר את זה? אסף אמר. ספר תהילים על ידי עשרה זקנים. מה זה? זה לא משהו שחיקה שאתה... על ידי אברהם. מה זה קשה? על ידי אימן, על ידי ביטון, על ידי אסף. אדם הראשון גם. אדם הראשון גם? אדם הראשון גם? דוד כתב ספר תהילים. מה זה? שלמה קיבל את הדברים האלה של כל העשרה. מה זה? גם אסתר. דוד קיבל את כל העשרה. מה שהוא אומר, שהוא כתב דברים שאמרו זקנים הללו שהיו לפניו, ויש שהיו בימיו, כגון אסף ואימן ויידותון, אלה היו מהנביאים המשוררים. גם אמרו דבר אחר יש. כן, דברים שהוא אמר, יש דברים שממש יש שם זקנים עליו. זה גמרא ולא בבת. לא, זה סתרה. הוא דלת. זה ספק. לא, היית שם. אבן יקורה. מה אבן יקורה? אמרו. הוא היה בחיים, הוא היה חרה. לא, לא בחיים. לא, לא בחיים. מה שנבלעו. בסדר. טוב. אני רוצה להגיד שזה המזמור האחרון שהוא אמר. להביא את זה אמר קלות. לא. יש לך להגיד את זה בסוף. יש לך גם מה שהוא אומר. למה הוא אומר את זה? שם עוד להגיד. שיר. בסדר, זה מה שאמרתי. שלא, שאין גם מוחה בתורה. שאולי הכלים עצמם, הכלים עצמם שהיינו מופיעים לנו ומופיעים לנו, הם לא מסודרים. החכם לך הסידרו אותם, וכאילו הוא בא לבוא. זה לא מסדר אותו. זה לא מסדר אותו. לפי כרונולוגיה לכל? לפי? נכון, זה כאילו סדר... לא, לא לפי כרונולוגיה, לפי מה שרוח הקודש. איך, אבל... אני צריך להתעלף שאנחנו מתמורים לבית, זה סדר מכה אמרה. זה אחרי לבית, לא? אבל זה לא נכון. חלק הוא מכה. הוא נתנבא ברוח הקודש, המצרות שיהיה לעם ישראל. הרי גם מה יש, אמרו אבן מעשו אבוני, יש אמרו ישי אמר, ואז אמרו אבן מעשו אבוני. נכון. קדוש ברוך הוא נתן ברוח הקודש לדוד המלך להגיד את המילים שהם יתאימו לכל אחד ואחד באשר הוא. הוא יחשב כאילו זה בדיוק. אם היית אומר לו לכתוב פרק תהילים, הוא היה כותב את המילים האלו. יש שם גם החורבן בית המקדש, כאילו איך הוא יתנבא? רוח הקודש. גם, הוא קם רוח הקודש. הכל נאמר ברוח הקודש. הקדוש ברוך הוא נתן לדוד כבר שהוא יגיד את הכל על פי רוח הקודש. הלל זה מי אמרו? הלל זה מי אמרו? רבי יוסי אומר, אלעזר... אלעזר בני אומר, גילה הבן שלי אומר... משה בישראל אמרו. בישראל אמרו, למה לך כבר היה עמי? אנחנו בקוף י' ז' קוף י' ז' עבוד א' הלל זה מי אמרות, אז רבי יוסי אומר ככה, עזר בני אומר משה וישראל אמרו בשעה שאול בן הים והחלוקים עליו חבריו כלומר, מה שדוד אמרו בן הרי דוד אמרו
אומרת, החברים של הבן שלי חלוקים עליו. הבן שלי בא מהלימודים, אומר לי, תשמע, אבא, היום אני אמרתי שמי אמר את ההלל, משה, עם ישראל. החברים שלי חלקו עליי. אמרו לי, לא, זה דוד המלך אמר. מה אתה אומר? אומר לו רבי יוסי, ונראים דבריו מדבריהם. למה? שתי סיבות. א', אפשר ישראל שחטו את פסעיהם ונדעו ירדו להם ולאמרו שירה? מה יכול להיות? אפשר ישראל שחטו את פסעיהם ונדעו לולביהם ולאמרו שירה? מה, עם ישראל בינתיים יקריבו קורבנות. כל הזמן הזה, עד דוד המלך. אתה אומר שאת ההלל זה לא עם ישראל אמרו, זה דוד המלך. אז עד דוד המלך לא ידעו בכלל את הפרקים האלה של ההלל. אז כל הזמנים האלו שהיו משוחטים קורבנות פסח, לפני דוד המלך, היו מקרים קורבנות, נעניים בלולב, לא אומרים הלל? לא אומרים שירה? מוכרח לומר שהפרקים האלה כבר היו. זה טעם אחד. ולכן... פסלו שמיכה עומד בבכי, בישראל אומרים את ההלל. איך יכול להיות? פסלו של מיכה עומד בבכי, בישראל אומרים את ההלל. מה? זה... לי שזה לא נכון. עושה גינאור. לא, לא. מה התכוונת להגיד בשביל... זהו, כאילו... זה כאילו מתאים לדעה השנייה. זה מתאים כאילו שדוד אמור. וזה עומד בבך. פה פוינט. רשב"א מביא... כאן עוד דנה. שורות הערות איזה... רש"י. רש"י אומר דבר אחר, בשורה האחרונה של הרחבות, רש"י, למעלה, שורה הרביעית של הרחבות, דבר אחר, פסלו של מיכה עומד בימי דוד בבכי, באותו מקום, וישראל אומרים הלל, שכתוב בו כמוהם יהיו עושיהם. איך יכול להיות שבזמן, כן, בזמן דוד המלך, שהיה הפסל הזה עומד באותו מקום, ועם ישראל התנבאו, הם היו עבודה זרה, והם התנבאו ויגידו כל מיני שירה, ומה הם אומרים בהלל הזה? כמוהם יועשם, קודש הרבותח בהם, פה להם ולא ידבר, ועיניים להם ולא יראו, ויש להם את הפסל של מיכה עומד שם. עומד בבכי. זה לא, לא מסתבר. בוכה. אלא מה? בכי שם מקום, עוד הפעם. אלא ודאי, אלא ודאי. מסתבר שהם כשהם אמרו את השירה הזאת כשהם עברו את הים. זאת אומרת שהתקנה הזאת של ההלל הייתה כבר מאז. וזה לא נפסק. אז כשהגיעו כבר לזמן של דוד המלך, אז המשיכו להגיד את זה. אפילו שהם היו עדיין שם הפסל עומד כמו איזה פסל, אבל לא נפסקה התקנה מלומר את ההלל. המשיכו לומר. זה לא שהם תקנו לומר פסוקים כאלו, בו בזמן שיש להם שם הפסל. תגיד לי, אתה נורמל, אתה חבר פסוקים על פסל ואתה בעצמך... זה לא מסתבר. אבל אני לא יודעים מה הוכחה פה. שזה תקנה קדומה, שמשה אמר את ההלל הזה ולא הם. לא בזמן דוד המלך. למה? ומה? אם זה בזמן משה רבנו, אז בזמן משה תקנו את ההלל. אחר כך המשיכו, זה כבר נכנס, שכל הזמן אומרים הלל. אז גם בזמן דוד המלך, היו אומרים את ההלל. היי, אבל יש פה פסל, מה אתה אומרים? התקנה נמשכה. התקנה שכבר נהיגו לומר את ההלל, זה לא פסק. זה נמשך. ולמה מייחסים לו כל כך הרבה לפסל הזה? למה? לפסל שהוא בחר, משהו כזה? לא, לא בחר. לא בחר, זה מקום, שם מקום. בכי זה שם מקום. בבכי היה שם מקום. גם אני בהתחלה לא אמרתי, עד שכבר לא הסביר, זה שם מקום. אוקיי. אבל אם נאמר שבזמן דוד המלך תקנו את זה, אז מה? בזמן דוד המלך עומדים עבודה זרה, הפסל עומד שם בבכי, והם ממשיכים, והם מתקנים פסוקים כאלו. זה לא מסתבר. על עצמם, תנו רבנן, אנחנו עכשיו בנקודותיים מהשורות הרחבות, הבינוניות, ככה באמצע. תנו רבנן, כל שירות ותושבחות שאמר דוד, יש לך עמי. תסתכל אצלי. כל שירות ותושבחות שאמר דוד בספר תהילים.
זה הנה, זה המחלוקת שדיברנו על זה. רבי אליעזר אומר כנגד עצמו המרן. הוא אמר את זה כנגד עצמו. רבי יהושע אומר כנגד ציבור המרן. הוא אמר את זה כנגד הציבור. כנגד כל הצוות שיהיה לעם ישראל בעתיד. והחכמים אומרים, יש מהם כנגד ציבור ויש מהם כנגד עצמו. האמורות בלשון יחיד כנגד עצמו. האמורות בלשון רבים כנגד ציבור. תלוי. דוד המלך אומנם היה איש יחיד. אבל מצד שני הוא גם היה מלך. מלך הוא כמו ציבור. ניצוח וניגוד. אולי גם וגם. זה המחלוקת ביניהם של רבי אליעזר ורבי יהושע. הוא לא היה קודם מלך, היה גם מי שהיה יחיד. הוא לא היה מלך. לא את כל המזמורים הוא אמר כשהוא היה מלך. יש מזמורים שאמר כשהוא לא היה מלך. אבל נמשך אין מלך. בפחות מאשר המגיד. בסדר, אבל הוא היה מלך. הוא היה מלך. הרי המשך היה מלך, ואיפה שהיה מלך. בשביל שלוח שאול ובשביל הבית והמיקה, הוא לא היה מלך. למה? הוא היה מלך. מה לא שם התקרח לו? מה זה? שאול משך אותו. בסדר, אבל... די. אבל הוא ברח ממנו. בסדר, לא אוכל משוח, מה שאומרים קודם. אין מלוכה נראה לי. לא, זה לא יכול להיות בעולם. שהוא היה משוח שדליד ברח, היה ברח. פתח אליו, ירח. איך? לא, זה היה משוח, כן. פייר. שני מלכים? כן. שני מלכים במטר מלאכה? לא, הוא לא מלאכה, הוא אמר, הוא משך אותו לכם, כן. מה? גם שאול נשאר מלך בדמו. מה אתה שואל? אין לי אחוז אחד שאול. דליד היו שני מלכים בעברת אורנה אחת? בבקשה. אז איך מבחון בין שאול במערה? הוא היה מלך, דוד אז? כן. איך, ושאול לא היה מלך? לא נתפרסמה בבקשה של דוד. כבודו אמר שאי אפשר שביועת עונה אחת שיהיו. עכשיו כבודו אומר שלא נתפרסמה. היו מלכים מהם או לא? לא. הוא אומר לא, אחר כך אומר לא נתפרסמה. משמיים לא, אבל לא יכול לשמוע כן. אחרי ששמואל הודיע לשאול שהקדוש ברוך הוא קרא... הוא קרא לו את המעיל, לא? הקדוש ברוך הוא אמר לו, קרא השם את מלכך, זהו, מאזך השם להיות מלך על ישראל, וזהו, ותדע, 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 נתנה לך להפרעה טוב ממך. הקדוש ברוך הוא נותן את זה למישהו אחר, כן, רעך הטוב ממך. ומתי זה היה? זה קרה אחרי... למה? אחרי המלחמה, אחרי ששאול לא הרג את כל העם הלקיים, אז שמואל הודיע לשאול שזהו, הוא יותר לא יהיה... שאול במערה אני שואל שאלה על השפעציה הזאת. אמרת לי שאתה גמרת לשאול. אבל אני לא קיבלתי תשובה. רגע. אתה גמרת או לא גמרת? גמרת. לא גמרת. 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 עכשיו. אין לי כלום להביא פה, זה משעמם. אחרי ש... אחרי ששמואל משך את דוד, כתוב שהוא אמר לשמואל שולך למשך את דוד, דוד בפועל לא מלך על ישראל, המלכה של עדיין לא התפרסמה, שאול הדף אותו, רק אחרי כמה שנים, אחרי ששמואל כבר, אחרי ששאול נהרג במלחמה, אז דוד כבר תפס את המלכה. אני חוזר על השאלה ושואל. אני חוזר על התשובה ומשיב. כן. ששמואל, שאול ודוד בפועל... לא פועל. לא היו שני מלכים. לא פועל, בכתר. בכתר? בכתר שאול. דוד לא השתמש בכתר. בכתר, בהמלכה היו? בהמלכה היו? יפה, שאול לא נתן לו. זה כמו שאריק שרון היה במיטה ושמו את מי שאחר ראש ממשלה והוא היה גם ראש ממשלה. אותו סיפור. השאלה שלי היא האם ברחום בן השאול במערב ובסור אותך כבר למלך או לא? זה כמו שעכשיו ראש ממשלה. הוא החליף את זה, הוא החליף אותו מסיפור גם זה שהוא חלה. כן, אבל הוא מיורש הוא הסגן שלו. אני לא אותו לדבר. מדובר על זה, יש לנו בארץ, אני רוצה לקוח. אני לא יודע, אני לא יודע. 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 אני לא יודע, אני ל
רגע, שהוא בא למלוך אותו למלך, הוא בא להורים שלו, חיפש אותו, לא? כן, כן. והוא לא מצא אותו, וחיפש, אמרו לו, אין לנו הודעה. מאחר מעלות אבירו. מה זה העלות? צון. כזה, הוא היה נחם עם העריות שם. החכמים אומרים, כנגד, יש מהם כנגד ציבור ויש מהם כנגד עצמו. האמורות בלשון יחיד כנגד עצמו, האמורות בלשון רבים כנגד ציבור. ניצוח בניגוד לעתיד לבוא, מסכים על ידי תורגמן. אז דוד מזמור, במקום שדוד המלך, במקום שכתוב לדוד מזמור, מלמד ששרתה על השכינה, ואחר כך אמר שירה. אם כתוב מזמור לדוד, מלמד שאמר שירה, ואחר כך שרתה עליו שכינה. ולמלכה, שאין השכינה שורה לא מתוך עצלות ולא מתוך עצבות ולא מתוך שחוק ולא מתוך קלות ראש ולא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך דבר שמחה של מצווה, שנאמר ואתה כחולי מנגן, והיה כנגן המנגן, ותהי עליו יד השם. הכל צריך שיהיה בשמחה, מתוך שמחה של מצווה. יש כאלה שיש להם רק בריס, אבל אין להם לב. מה זה ברס? נכון? צריך לדעת שהשמחה האמיתית זה לא רק לרקוד כמו רגע אבא ברחוב, אלא לשמוח באמת. אדם שהוא שמח, ואדם שלא לומד תורה, אז אין לו שמחה אמיתית, גם אם הוא לרקוד. ועשה זה עצב ברחבות, אבל הוא לא שמח, אתה מבין את המוח, אני מתגיע, אבל הוא לא שמח, הוא מבפנים, אין הוא לא פרק. שמחה זה מי שממלא את עצמו בצוות, בתורה, כי השמחה באה רק על ידי שהאדם מפצה את הנשמה, הנפש, הנפש הרוחנית, שומע רפאים. הנפש הרוחנית היא צמאה לדברים רוחניים. אז בן אדם שמפצה אותה בדברים גשמיים, אז זה לא ממלא אותו. כשהוא ממלא את עצמו ברוחניות, אז הוא מרגיש סיפוק. אז הוא מרגיש, איזה הרגשה, זה התרוממות. זה סיפוק. סיפוק, אין... בן אדם טעם פעם טעם של סיפוק, אז הוא מרגיש, באמת אין משהו שיכול להיות דומה לזה. שום טעם של איזה אוכל או משהו טעים, משקה טעים, זה לא יהיה דומה. בן אדם סיים פעם מסכת מההתחלה ועד הסוף, ובאמת הוא הרגיש שהוא עמל, והוא יגע בזה. אז הוא מרגיש, אין תחליף לטעם הזה. עשית פעם משהו טוב, במצווה, פנלת בכוונה, הרגשת התרוממות, אתה מרגיש שזה לא אותו דבר, זה לא, זה בכלל לא שווה, מה אני עכשיו, תביא לי, זה כמו... יין טעים, זה כמו קולה. בכלל לא אתה דבר בכלל, מה אתה משווה? מזמור אסף, שאומרים צ'אלה, מזמור עצוב. מזמור, זאת הוא קינה, מזמור לאסף, ששבר לך מדבר על הציב האבנים, ולא עלינו, תראה שלוש. גם אחד, ונשחי אומר, מביא בשם הזוהר, שלעתיד לבוא כל הפסוקים באיכה, הכל יתהפך לדברים טובים. אתם זוכרים שלמדנו איכה עם הפירושים של הבן איש חי? כל הפסוקים שם הוא מפרש לתורה. לא כתוב שאיכה יתבטל לעתיד לבוא, זה חלק מה... כ"ד כתבי הקודש, מהתנ"ך. מה לעשה עם זה לעתיד לבוא? או כל הצח קללות שבפרשת כי תבוא. מה יעשו עם זה? הוא יסביר לך בפסיקים אחרים, בפירושים אחרים. זה החוכמה של התורה, זה הפלא של התורה. טוב, עוד שבוע.